וואי, זה אף שכה כל כך בנגר. זה כל כך שיר טוב. Only fans fancy. Only fancy. יאללה, נתקדם. אוקיי, אפשר להתחיל סוף סוף. W4WhatsApp נגד פנגו. Keep a form. Keep a form. יאללה, נראה איך הולך. המצ'אפ הזה, האמת שאני לא כל כך יודע איך הוא יכול ללכת, ושני השחקנים האלה יותר מקומפיטנט, מאוד high-seeded player, אז נראה איך הולך להם. מה מוציא את הזריקה עם הכחול, 26% זה כבר מלא. האמת, כן, אין לי מה לומר על המשאפ הזה, אבל יש לי מה לומר על אינדיבידואלי. אינדיבידואלי, יש הרבה מה להגיד על שניהם, שחקנים מאוד כאילו אתה יודע, הם מאוד אקסנטרי כאלה. כן. וואמבו כבר סייג' הולך לצד השני, זורק את הסגול שלו. או, וואמבו לא יגש את זה. אוקיי, אתה יודע, וואמבו, עכשיו הוא ממש... וואמבו אוהב את הגימק הזה של... כן, לשים את הפיקמין על הפלטפורמה. עכשיו, הוא באמת אתה... הוא מאוד למד את זה. תראו לי, בהתחלה הוא היה עושה את זה בתור גימיק, אבל עכשיו זה genuine option שהוא הולך עליו די הרבה, בעיקר מולי. מה בעיקר מולי? אתה לא ראית איך, כמובן. וואמבו מתייחס רק אליי ככה, אני, אתה לא מבין. אחי, הקשר שלי ושל וואמבו, you don't get it. Baby. אתה צריך להיות שם. ניסיתי את האפס משרה, והסטוק הראשון הולך לוואמבו. W4WhatsApp. כל פעם שאני... הוא פשוט הולך על זה. כמה דמג', הולי שש. זה מה שאתה לא כמה... אוקיי, פנגו אוהב את ה... אוקיי, שורד ועושה טק, סבבה. טק יפה. הוא חי, מכיר את הגימיק הזה. כן. אני מרגיש שכולם מכירים את זה כבר, כאילו. וואמבו פנסי די ללכת על זה, זה לא עובד. זה היה הרדות מוזר. אבל תקשיב, האחוזים על פנגו פשוט עולים ועולים. כל מהלך של וואמבו פוגע, he does not miss. וואמבו עושה, אוי, סליחה, פנגו צריך להתעורר. פנגו גם צריך להתעורר. הבקסרו הוא ירוק כאן? כן, האמת שכן. החייג' הזה, כאילו, אולי משהו כאן כלום גם. אבל לוואמבו יש כחול לבן סגול, שזה ליינאפ קלאסי. נכון, יש לו את הישראל. עכשיו יש לו אקסקלוסיבית כחול, הוא כנראה ילך לגראב כאן. לא, האמת שהוא נראה אבל שהוא מסתדר גם בלי הגראב. למה אין פיקמין ירוק בשביל השם שלו? נראה? טריפל... האפס מש הצהוב שהוא עובר דרך כל הדאונטים. כן. אני אגיד לך משהו, מה אני חושב על אולימר. נראה, אולימר, underrated as fuck, אוקיי? אני חושב שהוא overrated. Overrated? אני חושב אולימר ממש ממש טוב, אוקיי? באמת, יכול, איזה טופ 20, טופ 15, הדמות הזאת כל כך טובה לדעתי. הוא טופ 20 אולי, כן. ועונתי, אני לא רואה מספיק אנשים מדברים עליו. הדמות הזאת היא בעיה, אוקיי? תמיד הייתה, ואני, וואי. היא בעיה אם היא קיימת, תראה. הכאבי ראש, שהדמות הזאת הייתה עושה לי פריפאץ', אומי גאד, אתה לא מבין. אבל וואמו עם אג'גארד נהדר כאן, פשוט מתגנת. כאילו פנגו כל המשחק הזה, וזה 1-0 לוואטסאפ. כן. אני עצוב שהוא לא הולך את הגרין, אני יכול לפגש אותו אותם, אבל הוא... מה אתה עושה? פח לא, כן. אני מתאמן על זה כל יום שתדע לך, זה לא קל. זה לא נראה קל. זה לא, אין שינוי בדמויות, אין סקין ירוק, וזאת אומרת שוואמבו צריך לקפוץ מצוק. וואמבו לא אוהב אותנו. סליחה וואמבו, סורי זה היה בצחוק. ואנחנו מתחילים גיים 2, הולכים לפיאס 2, זה מפה באמת מאוד טובה. פנגו ממש את הקנון בו, הוא פעם אמר שזה... הוא נשבע באיכות של המהלך הזה, הוא ride or die, באמת. כן, he's willing to die in this hill, but I think cannonball... באמת, כדאי מאוד, אני ממש, אני מאוד אוהב את המנטליטי של פנגו, הוא מאמין בדמות שלו, והוא honestly פשוט, כאילו, זה הולך לו טוב, אתה יודע? כן. הוא חושב שג'וניור אחלה, הוא חושב שהוא מנצח את קזויה, הוא חושב שקנונבול זה מהלך טוב, זאת הבעיה הכי גדולה שלו, שהוא מאמין יותר מדי. זה לא בעיה, אתה יכול לומר את זה לעצמך, ואז זה מנטליטי שלך מתאימה. כאילו, אוקיי, אז הקרקטר שלי הייטיר, אני לא צריך להשיג, כאילו, לא יודע, אני מרגיש שאתה שם. כן, האמת היא כן. וכאילו, פנגו הולך כאן, vehicular homicide. האמת היא, זה לא בטעות, זה יותר... פשוט vehicular slaughter, באמת. כן. וואמבו הולך על הטק הזה. דש אפי זה טק שוואמבו מאוד אוהב, האמת היא. דש אפי פשוט, אם הוא פוגע,
אז כאילו מדהים, אבל אם, לא, אם הוא לא פוגע זה קשה להעניש את זה. זה בעיקר כאילו ממש טוב בשביל וואמבו, הוא עושה את זה הרבה פעמים מולי ו... זה בעיקר עוזר לי, לסגור מרחק, כי סך הכל אולימר הוא סטאבי מאוד, כאילו אין לו יותר מדי ריינג' והוא נורא איטי, אז זה כזה. אוקיי, כאן הוא חוטב על הפאניש, הזמן רע לדבר. הקומנטייטר סקרס. אובייסלי, כן. וואמבו עכשיו לא עם כחול, אוקיי. אבריץ' אוב, היטבוקס מאוד גדול, תופס את פנגו, והסטוקים שווים עכשיו. המשחק הראשון היה מאוד לטובת וואמבו, אז אנחנו נראה איך זה הולך. חשבתי שזה יתבודד בפנים שלו. זה לא ווינר ראונד 2, זה ווינר קוואטר, ואני אצטרך לשנות את זה אחרי המשחק. אוקיי, לא שמתי לב. השיר הזה טוב, אני לא יודע, אתה יודע מאיזה משחק זה? ריצ'ר זין מי קראו לזה? אני לא מכיר. נשמע כמו איזה משהו מוואריו, לא יודע. The Red Doing Walk. פיקמין אדום ממש טוב. אתה יודע, זה הדיפולט פיקמין בגדול. כן. ועכשיו סגול און דק, אוקיי? צהוב און דק, אוקיי. יש לו את הגרב, יש לו את הגרב המפחיד עכשיו. הקטע הזה כמעט פוגע לאורג. פנגו צריך לקום, תקשיב, פנגו משחק סבבה לגמרי, אבל הוא פשוט נותן לוואמבו ללכת עליו. הנה בול ככה! מדיק עם קונפירם נחמד. אוקיי, הוא הלך על הקטע, אולי לא צריך, אבל במקום קטע הוא דמנט כזה פורודר על זה. זה יכול להיות לגמרי נחמד. אבל עכשיו, בגדול, even percent, אולימר הוא מאוד לייט. האמונה של פנגו במהלך הזה עושה את המהלך טוב יותר. הוא הרג את כל הפיקטורים שלו עם קנדבול. לא רק כולם, באמת? כולם? את שניים מהם, מהשל... אחי, הוא הרג אותך! הוא הרג את הכחול! אתה פיקמין הכחול, לא? אתה מזדהה? אני מזדהה עם הרנדר ספציפי של פיקמין כחול. וואי, אני כל כך רוצה פיקמין כחול. אבל כי האפר עומד לסיים את זה. פנגו, even footing עכשיו. וואמבו עם הדיפולט ליינאפ. וואמבו... פנגו עם הקופה. פנגו לא מצליח לפגוע קומבו כל כך על אולימר, אני אגיד לך משהו. מאוד קשה לעשות קומבו לאולימר. פריים 2 אסקייפ. רגע, פנצור הזה? וואלה לא. עושה כזה... פנטום ואז דריפט אווי. מנסה ללכת לאבי לתוך הפטיש, לא פוגע את זה. פטיש. פטיש. אני לא שמחתי לא יכול. או, ראית את הארדו שזה? כן. כאילו, כן. אפילו שזה... פנגו בליד כלשהו, ממש שם לו שם מלכודת בלג', אבל וואמבו מצליח להתחבק מהכל. משחק את הבולט של הזה בול כמו שצריך. או! אוקיי, מנסה ללכת על הוויקולר מנסלוטר? זה למה? לא פוגע! הולך על המזלג! זה לא בדיוק מנסלוטר, האם אולימר עומד? כן, למה לא? אוקיי, או פרי יפה, אולי שובר את השיל שלו כאן. לגמרי. הקאנון בורסה מלא דמג' ו... עכשיו, אחד הדברים שפנגו הכי גאה בהם, זה הקליפ שלו נגד הנקרי בוקס. אפשר לראות את זה בפינד בטוויטר שלו. איזה רצקים. פנגו SSB, צ'ק אים אאוט, גרייט פייס. או! והאפס שכמעט סוגר את זה! אין פיינל ספארק בכלל. אבל, או, רגע, והאפסו יסגור את זה, ו-2-0 לוואטסאפ. ואני רוצה רגע לשנות, זה ווינר קוורטר פיינלס. ותשנה את זה גם פה. כן. אני אגיד לכם מה, התחלתי להגיד, שאחד הדברים שפנגו הכי גאה בהם זה הקליפ שלו נגד הנקרי בוקס, הוא שובר לו את המגן ומנצח אותו. עכשיו, זה קורע מצחוק, זה נהדר. אז פנגו מאוד מאמין בשילדריק פוטנציאל של המהלך הזה. זה הפעם היחידה שראיתי שזה דבר של המלאכה. אני נראה לי ראיתי עוד איזה פעם אחת אולי. פנסי? יכול להיות. לא, סקין ירוק וואמבו! אין סקין ירוק. דאבליו פור וואטסאפ לא לוקח את הסקין הירוק. נכון. האמת, פנגו, פנגו הוא הצבעים של וואטסאפ. נכון. חוץ מהכתום האמת. כתום, כתום לא מתאים, אבל... I love me some WhatsApp, you know? הכתום זה הנוטיפיקיישן. יאללה, אפשר ללכת על זה, מתאים. עד עכשיו משחק מאוד ניטרלי, הם לא בדיוק עושים אפרוץ', פשוט זורקים את הפרוג'קטל שלהם. כן, פנגו אוהב לשחק ככה, לפעמים פשוט... אני לא רוצה לשחק סמש יותר, אני רוצה את סייד בי ואז סייד בי בניוטרל. הוא פשוט מכניס את וואמבו למריו סטייג', אבל... פרנק שלי, לא שיחקתי משחק מריו כבר כמה שנים. אני אוהב את השיר הזה. זה שיר טוב. אנטרטייל לא אוהבתי בכללי נהדר. יש על פנגו לבן עכשיו ואין לו שום צ'אנס להוריד את זה ממנו. הוא משאיר אותו בקומבו, זהו. אתם יודעים שלא עולים הרחולני. באמת, לא פחות מנהדר. זה עדיין ריבן, אפילו כשזה מרגיש כאילו... המומנטום לפעמים כאילו על פנגו לפעמים. כן. לא מרגיש. שני השחקנים, כפי שאמרתי, מאוד מאוד קומפיטנט. ושוב פעם עם הכחול לבן סגול. נראה אם הליינאפ הזה יכול לעשות עבודה בשבילו.
הולך על הפר, אוקיי. יש גם... או... הוא הולך מאוד מאוד עמוק. אני לא יודע מה קרה. אין לי שמץ גם. נראה לי המכה הראשונה של האבי פגע. והאפסמש הזה ייקח את זה. עומד! זה 90! 130 רייג', אני לא יודע אם התקרה של PS2 נראה לי ממוצעת, לא? טוען את האפסמש הזה, לא! נפלת על ה... נפלת על הקלאסיק. פנגו משקשק את ראשו, הוא יודע שהוא עשה החלטה נוראית. עכשיו, האם פנגו יכול לפתוח ליד משלו כדי להוריד את וואמבו מההובלה ה-2-0 הזאת? הרד עשה לו 20%. אתה יודע, אני ממש רוצה מוד שהפיקמינים עושים רעשים של האנגרי בירדס. חשבתי את זה עכשיו שעמדת רט, וזה כל כך מתאים, אתה זורק אותם בול באותו אופן. אבל, יודע מה אני... כשאני עושה קומנטרי, יש לי כל כך הרבה מחשבות, תקשיב. צריך מוד של פאקינג... לא, הוא זורק את הפיקמין האטום וכדי... אתה יודע, אני לא יודע איזה רעש הציפור הגדולה עושה, טרנס, אבל זה יכול להיות הפיקמין הזה. אוי, נשמיד את הצהוב. פשוט הפיקמין הלבן לא שורד את זה. טר יפה ממונו. הולך על האפטילט, וואמבו. וואמבו משתמש במהלכים שלא לי כאילו מאוד טוב, אני אגיד לך משהו, משתמש במלא מהלכים, חוץ מהאפטילט, המהלך הזה מצריח. זה הבן יופול וולטר עושה את הסולימר שלנש. אבל כרגע פנגו... פנגו טיפה בדפסיט, אבל לא מספיק גדול. To be fair to פנגו, הקנדבול עובד ממש וזה ממש טוב, הוא שורק את הפיקמינים שלא רנית. כן, זה משהו. אוקיי, משיג את הבקר הזה. הוא עשיר את זה די, אפילו כשכל המומנטום היה עם וואמבו. זה נסיץ לסטוק כזה, לא נראה לי אחד מהם שורד קילמוב. אוקיי, דאונטילס, הדאונטילס, אוקיי, בסדר, דאונטילס זה לא בדיוק קילמוב, אבל... הוא יכול... אוקיי, הוא הולך על האפסמש, פוגע בו על הלאץ' וואמבו... ראית, היה לו שתי פרפל, זה קיל ממש ממש... זה המיירן זורן, אתה יודע. כן. אוקיי, אפסו הוא ייקח את זה. כן, זה איבן. שוב פעם, איבן גיים. עכשיו, בוא נראה אם וואמבו יכול לקחת את זה לגיים 4. וואמבו? לא וואמבו, פנגו, צודק. טעות שלי. בינתיים פנגו... פנגו נראה מבטיח בינתיים, למרות שהפיקמין הזה על הראש של ג'וניור, אז הוא לוקח אקסטרה דמג'. 24% פשוט ברח מפיקמין אחד. ביג אסט, אונסטלי. הוא לוקח לו את המקה קופה, עושה לזה וידרופ, אוקיי, לא משתבד זה לעצמו. אבל בינתיים, שוב, תראה, הם משחקים מאוד מאוד בזהירות. פנגו משחק ניוטרל ממש פיישנט. אתה לא, אתה באמת לא רוצה כאילו ליפול על אולימר בדרך רע, כי אתה לא יודע מה הוא עושה לך, שמע. אני רוצה להסביר לך משהו, נכון פנגו, הניוטרל שלו קצת מוזר. אתה יודע מאיפה זה בא? זה מהזמן שלו עם סורה. הוא משחק ניוטרל של סורה. אומייגאד, היה לו תקופת סורה, נכון? ואחרי סורה הוא למד ניוטרל. אז כאילו, זה בא משם. אני לא שואל, אני אצלה את זה עוד איזה סיידי. אני למדתי לא לזרק ניוטרל. קומבו חריף! כל הכבוד לפנגו. לוקחים את זה לגיים 4. אני חייב להגיד לך, אני נותן לזה... אין לי. זה היה קומבו נהדר. פנגו נונשלנטי לגבי זה, הוא נוחת את זה כל יום. אתה יודע, עוד יום במשרד, זהו. לא יודעים מי אופס. אבל, שמע, בשבילנו פשוטי העם. מקקופה זה הילד שלו, אז זה בריאור צ'אל טו ווק די. יאו נצי כן. ובינתיים, אנחנו הולכים לגיים 4, לא ראיתי איזה מפיים בחרו האמת, טיפה אני שקעתי בתוך ה... כשאני עושה את הפרצור הזה אני מתרכז רק בעצמי, הם בוחרים שיר, בוא נראה רגע מה. וואי, הוא עושה את זה, זה מה זה טרול כאילו, תקשיב. כן. באור פעם אחת אמר לי, אם יש לו סטרס בברקט, הוא בוחר כזה שיר גיים. Environmental sound. לא, הוא בוחר כזה משהו 75 meters, כזה דברים כאלו. מה? למה? אם יש במוד הזה גם רוונג' של קטן ספרקלס, הוא בחר את זה. נכון, נכון, אוי, זה כל כך נורא. אבל אנחנו הולכים לגיים פור סמול באטלפילד, ונראה איך הסט הזה will play out. הוא אמר מציג ליד מהיר כאן 56%, אפסמה של אולימר מהלך נהדר. אין עוד הרבה אפסמשים שמתחילים קומבואים. פנגו ממש יוצא לנינג דאונר הזה, ספציפית על אולימר, אני לא יודע כמה זה עובד. אני מרגיש שבקרים ג'וניור מיינס עושים את זה הרבה, אבל הדמג' על פנגו ממשיך לטפס בזמן שוואמבו לקח רק 8%. כן. נגדת אפל קופטרס, נגדת טוויטר. כן, וואמבו מצליח לברוח את טוויטר. בוא, זה... כל קומבו של ג'וניור נראה כמו טוויטר קליפ. כאילו, תסכים. אוקיי, כן, זה כמו שכאילו לוקאס מיינס עושים זה אחד ואומרים Oh my god, the best clip of the year. לוקאס מיינס צריכים למצוא תחביב. צ'יקיצ'ה, אם אתה בקשט, למצוא תחביב. לא, צ'יקיצ'ה, לצ'יקיצ'ה אני מרשה. למה? כי זה פאקינג צ'יקיצ'ה. באמת, אני לא יודע, די בטח שלצ'יקיצ'ה יש תחביב, כאילו...
מה, צ'יקיצ'ה... לא, יש עוד... צ'יקיצ'ה hits the gym very often, הוא קוספלייר גם. כאילו, צ'יקיצ'ה... חייב לכבד את צ'יקיצ'ה. אבל anyway, בוא נחזור לסט. זה היה מיטב יפה. וואמבו הצליח להפוך... לא, לא, רגע. וואמבו הוביל, נכון. וואמבו מצליח לשמור על הליד הזה בזמן שפנגו פשוט בדפסיט שממשיך לגדול. אתה יכול לראות איך שפנגו מדמם כאן. הוא צריך לסגור את זה... הוא חייב לסגור את הסטוק הזה לפני שהמומנטום שלו נעלם. הוא ממש מחפש סייד בי אחד, או כזה ניוטרל מול אחד. יש לג'וניור כמה כאילו, כן. אולי ג'אבי יכול לעבוד, אפרו הוא לא ייקח כאן. אוקיי, הוא פמש אאוט. חזר לו המטה, כבר, מה? זה מוזר. אני לא מבין את המכניקות של זה אף פעם. כן, לפעמים כזה, אתה עושה כזה ג'אב, ואז הוא נופל. כן, ואתה יכול להיפגע מפאקינג מי של פלקון, ואז, כן, אתה מקבל את זה בחזרה. אני לא מבין את המכניקות. אבל... הלוואי שג'וניור היה יותר רע, והיה תמיד מאבד את האפי שלו. אני לא יודע אם... ג'וניור, אין לי בעיה שהוא יהיה רע. אני מרגיש שמטה שבא ג'וניור טוב זה לא כיף. הוא כבר יהיה טוב במטה הזאת, כאילו... פנסי מסכים. פנסי מסכים. פנסי רוצה להישאר ה-Low Tier God. אבל... תשמעו, הוא משחק ג'וקר, אז מה אני אגיד לכם? Top Tier Fraud. אין פנסי די טוב, די Low Tier God. Low Tier God עד שהוא לוקח ג'וקר, ואז Top Tier Fraud. אבל תשמע, פנגו עוד לא סוגר את הסטוק הזה, הוא אמור להיות ממשיך לעלות לו את הדמג'. הוא עושה לו כזה כמה סטרי היטס. זהו, הוא פוגע בו, אבל הוא צריך איזשהו קימו, כאילו ג'אב, אולי דאונטילס, יכול להיות שגם אפטילס יהרוג. אבל זה נורא מפחד, כאילו, זה נורא מפחיד לעשות את הפרוץ' לא אולימר, כי יש לו פאנישים שהם ממש טובים. הגיימפלד שלו קצת כאילו מתרסק. כן. הנר הזה לא ייקח עדיין. לוקח את המקה קופה. תשרי. אוי, ניצר יפה אחלה, כאן הוא מצד וואמבו. מקה קופה כאן. אוקיי, אפר ייקר את זה, סבבה, הגיע הזמן. זה רק ב-19, פנגו יכול להחזיר את זה עם קומבו? מפסס את האפטילט. כן, פנגוייל לא מצליח לפגוע את הקומבוים האלה. זה פשוט תופס אותו. פשוט סטרייד אפ תופס אותו עם הכחול. הוא ידע, אתה תלך לפה. וואמבו עושה אדפטציה מאוד טובה מהמשחק קודם. הוא מסתכל יפה ב-W4 וואטסאפ. מר וואטסאפ, it's an honor to commentate the legendary מר וואטסאפ, אתה יודע. זה לא מר וואטסאפ טכני, עוד לא ירוק. אוקיי, הולך לג'אבלוק, זה יפה מאוד. זה קומבו טוב, מזכיר לי את ה... לא, באמת טוב. זה מזכיר לי פלרבליץ קונפירמד עם צ'אריזארד. ג'אבלוק לתוך פלרבליץ עובד. כן. כן, אתה צריך אבל ללכת אחורה ולעשות זה כדי לחכות אופשנז, אבל זה לא הנקודה. לפנגו הוא שחקן מאוד סטייליש, יש לו קומבוים טובים. הלבן עליו. פנגו סליח. כן, מבלבל טיפה. כן. אבל פנגו לא כל כך מצליח למצוא עוד מכות על וואמבו. לא, אפילו שלא מצליח. כל המומנטום של וואמבו גם די הלך. קורה, כן, אבל הוא קורא כאן את האיר דודג' זה יפה מאוד. יש לו כבר... פנגו עכשיו בקיל ריינג' כאילו... איזשהו סמש אתה כיסיים את שניהם האמת היא. ויכול להיות שפנגו יכול לעשות קאמבק אם הוא לוקח את הסטוק הזה. אם אני פנגו, עכשיו אני מחפש משהו כמו אפ פנש אאוט אוף שילד אולי. זה באמת יחסית רלייבל. אוקיי, מספיק את הרול אאוט. או ספין אאוט נראה לי קוראים זה. ספין אאוט, כן, רול אאוט זה של... אוקיי, הדאונטים, סבבה. 102% על פנגו. לא אבוד, לא אבוד. דאונר, או, מפספס. אוקיי, חוטף גרב, 123% על פנגו. כן, הכחול עדיין נורג. אוקיי, הולך על עוד גרב, הפיבוט גרב שלא נימר נורא נורא רחוק, אז הגול יסגור את זה. וזה 3-0 למר, לא, 3-1 למר וואטסאפ. מר וואטסאפ, ממשיך עוד רק את